מכון הרישוי, אחד המקומות שאנחנו הכי שונאים להגיע ולבקר בו. למה? כי אנחנו לא יודעים מספיק. רובנו לא יודעים מה בדיוק בודקים לנו, וכשאנחנו לא יודעים מה בודקים לנו, גם אפשר אולי טיפה, לא אגיד לרמות, אבל טיפה לשחק בנו. אז היום אני רוצה לקחת אתכם לבלוג יד ביד, שבו נעבור בין כל התחנות במכון הרישוי, מההתחלה ועד הסוף. נשאל גם את השאלות הקשות שמטרידות אתכם, נעשה את זה יחד עם הרב בוחן של המכון הזה. כאן, ונורא חשוב לי, זה לא ולוג רק לחובבי רכב, רחוק מזה. זה ולוג לכל בן אדם שיש לו מכונית. אז חשוב מאוד שתשתפו, כי הידע הזה יכול לעזור לכם לעבור את הטסט בקלות, וכמובן לייק קטן לא יזיק. אז יאללה, בואו נעשה קצת סדר בבלגן. אז התחנה הראשונה שאתם פוגשים כשאתם מגיעים למכון הרישוי הם המסלולים. וזה אולי הזמן שלנו להגיד בוקר טוב לעלה זמירו, בוקר טוב עלה, ותודה רבה. תודה רבה שאתה מארח אותנו. בתחילת הסרטון הבטחתי לצופים שלנו שאנחנו נבוא ונעבור תחנה, נראה מה בודקים וננסה לצמצם למינימום את האופציה שלהם להיכשל. כי יש דברים שאתם יכולים לעשות לפני שאתם מגיעים לכאן. אז קודם כל, תודה רבה. תודה. כפיר, כשמגיעים למכון, בדרך כלל, קודם כל גם מסתכלים למסלולים שהם מכוונים אתכם לאיזה כיוון אתם הולכים עם האוטו שלכם. אם זה רכב פרטי, בנזין, אז זה רשום בצד ימין, אז מי שיש לו דיזל, מן הסתם הוא לא יכול ללכת ימינה, אז יש לו או באמצע או בשמאלי שזה רכב כבד. כי יש בדיקה לדיזל נפרדת, כי יש מסלול לדיזל. נכון, אז המסלול הימני הוא לא בנוי לדיזל, אז זה האמצעי והשמאלי. ומפה מתקדמים, ובדרך כלל יש לנו פה סדרן שהוא גם מכוון את המכוניות. שעות הבוקר הן שעות די רגועות. זהו, מתי לבוא, מתי להגיע, באיזה ימים הכי נכון להגיע למכון? התחלת עבודה 7:30 עד 9:30, 10, bוא נגיד, זה עדיין זמנים רגועים. בסוף היום, שאנשים כבר, יש כאלה, חלק הולכים הביתה מהעבודה, מתחיל 3:30, 4:30, אנחנו עובדים עד 4:45, זה זמנים שהם די רגועים במכון. שישי? תתרחקו. זה יום שאי אפשר לדעת, זה כמו גלים. זה כמו גלים. אני רואה אגב שיש פה איזה ברקוד, ובמקרה סיפרת לי שזה אפליקציה חדשה שנמצאת בכמה מכוני רישוי. כן, אפליקציה חדשה שמפתחים אותה גם משרד תחבורה. היא בטסט עכשיו, נכון? ממש, כאילו אתם בהרצה. זה ממש עכשיו, אפשר לסרוק את הקוד, לשלוח מסמכים הנדרשים לטסט כבר למשרד, גם יום לפני שאתם מגיעים למכון. בטסט טיים גם מפתחים. לעשות טסט לפי זמן. אתה יכול לקבוע תור לטסט. אתה בא לך לעשות טסט בשעה 9, אז אתה נכנס לטסט מוביל או לכל מכון אחר, אתה יכול לראות איזה שעות לפי ההזמנה. רגע, ואם אני מגיע ויש תור של 30 מכוניות? אין, אם אתה עשית הזמנה לפי השעה שבחרת, חייבים להכניס אותך לפי השעה. פחות או יותר 5-6 דקות, 10 דקות, פחות או יותר, אבל אתה תקבל את הזמן שלך, זה בפיילוט וזה כבר עובד. אפשר גם לעשות תשלום כבר, לשלוח מסמכים, אתה בא לפקידה, נותן לה מספר רכב, נרשמתי דרך טסט טיים, ואתה ישר נכנס למסלול. אז זה מעולה. אז זה התחנה בעצם הראשונה שלנו שאנחנו מגיעים, המזכירות. בואו נלך לראות מה צריך להכין, ובשביל לא להגיע למצב שאתה מגיע, ואומרים לך, לא, לך תביא 1, 2, 3, 4. נכון. יאללה. התחנה הראשונה בעצם זה התחנה הזאת, המשרד. גם התחנה שאני הכי אוהב, כי יש פה מזגן. כן. אבל איזה תפסים אני צריך כשאני מגיע לכאן? טוב, כפיר, תראה, כל רכב לפי הרישיון שלו וההגדרה שלו, צריך להגיע עם האישורים הנדרשים לרכב. אם זה רכב מסחרי שדורש אישורי בלמים, פנומטי ודברים כאלה, אז מגיעים עם האישורים הנדרשים לרכב. בדרך כלל, הדרישה המינימלית זה הרישיון של הרכב, תעודת זהות של בעל הרכב. אם הוא מגיע עם הרכב, אז הוא צריך להגיע עם תעודת זהות שלו. אם הוא מיופה כוח, אז תעודת זהות שלו ושל בעל הרכב. הם יופי כוח. כלומר, מישהו יכול להעביר עבורי את הטסט? בטח. אבל אני צריך לחתום על הטופס, צריך להיות חתום? לרשום לו יופי כוח ולתת לו תעודת זהות שלך, והוא יכול לבוא למכון לבצע לך את המבחן שנתי, כי לפי חוק אתה לא חייב להיות נוכח פיזית, אתה יכול לשלוח בן אדם שיעשה את זה במקומך. אז רישיון,
תעודת זהות וביטוח חובה. בתוקף. בתוקף, בדיוק. ושאר האישורים הנדרשים זה לפי כל רכב וכל הקטגוריה. כלומר, רכב מיושן למשל? רכב מיושן זה רכב שהוא מעל 30 שנה. מי שיש לו רכב שהוא מעל 20 שנה, 20 שנה? 30 שנה זה אספנות כבר. כן, 30 שנה זה אספנות. 20 שנה זה רכב מיושן, הוא צריך ללכת למוסך קודם, לפני שהוא בא למכון, להביא אישור מיושן ולבוא למכון רישוי. רכב שהוא מעל 15 שנה, הוא עושה אישור בלמים. מה שנקרא תקינות מערכת בלמים, הוא הולך למוסך, בודק את המערכת בלמים, נותנים לו אישור, ואז הוא בא למבחן השנתי מוכן. זה אומר שאם הוא לא מגיע עם אחד מהטפסים, הבנות כאן נחמדות מאחור יגידו לו, אדוני, אסור לקבל אותו. אז אחרי שיצאנו מהמשרד, אנחנו מגיעים לתחנה הראשונה. יש כאן 3 מסלולים במקרה הזה. הבודקה האלה, מה המטרה שלהם? הבודקים האלה אנחנו היינו מוכנים בזמנו של הקורונה, כי אנחנו פתחנו עם העניין של הקורונה. אז הבודקה זה יושבת פה פקידה משני הצדדים, בן אדם לא צריך לצאת מהאוטו בכלל. אז לא חייב את המשרד אפילו. לא צריך, זה משרד קבלה לכל דבר. בן אדם בא, מגיש את הניירת לאלינה נחמדה, היא גם פותחת לו פה את הכרטיס, והוא ישר נכנס לבדיקה, תוך 5-7 דקות הוא בחוץ. אחרי כל התהליך שעשינו במשרד קבלה, בכניסה, ממש נכנסים לבדיקה ולמסלול. בדרך כלל פוגש אתכם בעמדה הראשונה, בוחן, בעמדת הזיהוי, שזה מתחילים ממש לזהות את הרכב, אם זה באמת הרכב שאנחנו בודקים אותו. מה זה אומר זיהוי ממש פיזי? כי לכל רכב יש מספר שלדה, מספר מנוע, סוג הרכב, כל הדברים האלה, צבע, זה התעודת זהות של הרכב. זה אומר שאם רשום לו צבע ירוק במכונית והוא מגיע עם צבע אדום, נכשל. הוא נכשל והוא ניגש למנהל מקצועי, אני יכול לשנות לו את הצבע ברישיון. זה לא אומר שהוא לא יכול לשנות את הצבע, בן אדם יכול לשנות צבע כל יום גם לרכב שלו. אז אמרנו, זה הבדיקה החזותית, הוא עובר, אני רואה פותח דלתות, חלונות אגב, לראות שחלונות נפתחים, נסגרים. הכל, בודקים בזיהוי, הכל, תעודת זהות של הרכב, מזהים את הרכב, את בעל הרכב, אם הוא בעל הרכב, אם הוא מיופה כוח, בודקים את כל האישורים הנדרשים לרכב, ובודקים תקינות של כל התאורה של הרכב, צמיגים, החלק הפנימי, תא נהג וכל מה שקשור לרכב. אגב, משולש אפוד, גם פה? משולש אפוד זה גם בעמדת הזיהוי, זה דברים מאוד חשובים שאנשים מזלזלים בזה, אומרים לא, אתה יכול להיכשל על זה. אבל אפוד, חבר'ה, מתי שנתקעים בכביש וצריכים אותו, ושדה ראייה לא טוב, אם זה בלילה, אם זה בערב, זה מאוד חשוב. גם משולש נתקעים, צריך לשים משולש, חשוב מאוד שיהיה ברכב. אז כמה אולי טיפים למי שמגיע לעמדה הזאת? יש כמה אופציות, אני מניח, אולי אתה תגיד לי נוספות. האופציה הראשונה, פשוט לרדת בעצמך עם בן משפחה, לבדוק שהאורות ברקסים עובדים, האיתותים עובדים, שהכל פיזית עובד. בלי שום קשר לטסט, אפשר לעשות את הבדיקה הזאת בבית, לראות אם את האורות תקינים, הווינקרים, ברקסים. זה דברים קטנים שאתה יכול להיכשל עליהם סתם ולצטרך לחזור אחר כך. כן, לחזור כן. בדרך כלל יש לנו חשמליה במכון. לכל מכון יש חשמליה. מנורות, אבזרים קטנים אפשר לעשות במכון תוך כדי הטסט. לעבור במוסך לפני הבדיקה זה משהו שיכול לעזור? תראה, ההמלצה שלי לעשות קודם את המסלול ואז ללכת למוסך, כי אתה תקבל פה את הבדיקה. לא עדיף ללכת למוסך שלך לפני. יש אנשים שהולכים קודם כל למוסך, מכינים את האוטו, ואז באים לטסט. ואז זה מצמצם את האפשרות. אפשר לעשות שתי האפשרויות. הבנתי. עכשיו, השלב הבא באותה עמדה, זיהום אוויר. שזה אירוע כבר מאוד מעניין. בבדיקה זה זיהוי ובדיקת זיהום אוויר, מה שנקרא פליטת גזים מהאגזוז. יש לנו מכשיר פה שמתחבר לאגזוז, קורא את הסיבובים של המנוע, ולפי נתוני יצרן שהמחשב מושך, בוא נגיד לסוזוקי, הוא נותן לי את המקסימום של ה-CO ושל הלמדה, ובדרך כלל זה ה-CO, שבדרך כלל הוא ממש בנתונים קטנים, 0.2, 0.3, רוב היצרנים זה המקסימום 0.3. יש לנו הבדלים בין שנתונים ובין מכוניות, כי אני יודע, מן הסתם יש מכוניות עם מנוע גדול שמזהמות יותר, ויש כאלה פחות, או שכולם זה אותו סטנדרט? בגלל זה כל רכב מושכים את הנתונים שלו מהדאטה, ואז נותן לך, בוא נגיד, סובארו, לא יודע מה, סתם דוגמה, היחס CO שלו יותר גבוה מטויוטה. אז הציום אוויר צריך להתאים לדגם של המכונית עצמה ולשנתון ולהכל. לפי הנתוני יצרן, ובדרך כלל זה המקסימום 0.3.
כן, הנה, רכבים אנחנו רואים את שהם זה כאן. מתחת ל-95, אין להם ממיר קטליטי, אז הם יחס CO גבוה, שזה 3.5. זה לפני שהיה ממיר עוד קטליטי. לפני שהיה הממיר והמערכות הזרקה היותר חדישות ומפותחות. אז בודקים כאן CO, שזה אחד הדברים החשובים. יש פה גם משהו שנקרא למדה. למדה זה יחס אוויר לדלק. מה הוא מעיד אם הוא חורג? זה מעיד אם יש חור באקזוז, או חור בריכת אוויר מהסעפת, חוסר טיפולים, גם ה-CO וגם הלמדה זה משפיע עליו. תגיד לי, יש לי כצרכן איזשהו משהו שאני יכול לעשות לפני שאני מגיע לכאן, או ש... לא, אם הרכב מטופל, אוקיי. טיפולים בזמן, לפי הוראות היצרן, אין סיבה שהוא לא יעבור את הבדיקה של הזיהום אוויר. כהמלצה, פעם בחצי שנה אפשר לשים בקבוק תוסף לדלק. זהו, זה דיבייט שלם. הרבה אנשים, כן. יש כאלה שאומרים שזה קשקוש מוחלט, יש כאלה שאומרים שזה עוזר. מה דעתך בנושא? זה שומר על הבריאות של המערכת הזרקה, של הרכב, פעם בחצי שנה לשים תוסף עם חצי טנק דלק, לנסוע, זה תמיד ישמור על מערכת נקייה וטובה ויעילה יותר. יפה. אז זאת התחנה הראשונה, כמו שאמרנו, זיהוי, היקפי, צמיגים, שילדה, רושמים גם את הקילומטראז' של המכונית, כל הנושא החזותי, זיהום אוויר, ומכאן אנחנו עוברים לתחנה השנייה. בדיוק. טוב, זאת העמדה השנייה. מה אנחנו בודקים פה? הלך. טוב, כפיר, אחרי הזיהוי אנחנו מגיעים לעמדה שנייה, שזה העמדה של בדיקת כיוון גלגלים ובדיקת ברקסים, יעילות בלימה מקדימה, בסרן הקדמי ובסרן האחורי, כולל אמברקס. בוא נתחיל בכיוון גלגלים, כי זה משהו מעניין. כיוון גלגלים, שאתה אומר כיוון פרונט בעצם. זה חלק מהכיוון פרונט, כיוון גלגלים זה הכיוון של הזוויות שפור של הרכב. פשוט הרכב שהוא מתקדם, הוא עולה על הפלטה הזאת ממש באמצע, מה היא עושה הפלטה הזאת? היא נותנת קריאה לזווית של הגלגל, הזווית שפיעה שלו, שזה הטווח המותר הוא עד 4 פלוס ומינוס 4, אז טווח של 8 מילימטר. בעצם, אם אני עכשיו מנסה להסביר את זה בצורה ברורה, הגלגל שלנו צריך להיות ככה ישר. צריך להיות ישר. אבל יש לו סטייה שיכול להיות או ככה, אני בכוונה מגזים, או ככה. נכון. והטווח לככה או לככה, אמרת? זה מינוס 4 פלוס 4. מינוס 4 פלוס 4. מה קורה אם הגלגל לא מאוזן והוא מינוס 5 או פלוס 8? הוא נכשל על כיוון גלגלים. אבל למה? מה הסכנה בזה בעצם? זה בנסיעה, זה משיכה של נסיעה, של ההגה? משיכה של פרונט של ההגה, כן. שחיקה של הגלגלים? שחיקה של הגלגלים. כל העניין הזה משפיע על הבטיחות והנסיעה של הרכב. והכל קורה במעבר, הנה, עכשיו בדיוק מגיע לפה כן, איזה חבר. בדיוק כמו שאתם רואים, גם אנחנו נצלם את המסך ואת הקריאה. עכשיו, הוא ממש, הנגיעה הזאת, זה מספיק? בדיוק, כן, הוא ממש, קדימה, סע קדימה, סע. זה הנגיעה הזאת, זהו. זה עולה על הפלטה, אתה יכול לצלם את המסך. מעניין. תתקדם, חוט על הצג, זהו, חוט על הצג. אתה רואה, הוא נתן לו קריאה של פלוס 1. עכשיו, דבר חשוב, אם מגיעים עם גלגל שהוא חסר לו אוויר ממש, מעניין. הוא יכול לתת קריאה שגויה ולהכשיל את האוטו סתם, והכניסה לאוטו, לפלטה, עם האוטו צריכה להיות ישרה, הבוחן צריך לראות שהאוטו, ההגה ישר. אם נכנסים עם ההגה עקום, יפה. זה יחשל, שימו לב לזה גם כשאתם נכנסים. אז הנה טיפ, לנסוע, להגיע למכון עם אוויר. תקין, תבדקו אוויר לפני. נכון. זה יכול להיות שטות וסתם להיקשר וללכת ועצבים. נכון. שלב הבא זה הבור הזה שהרבה אנשים מפחדים להיכנס אליו. זה לא צריך לפחד מזה, הפעולה היא פשוטה מאוד, אני אסביר את זה תוך כדי שאני עושה את זה עם הלקוח. שלום לך, תתקדם לאט לאט בבקשה. זהו, שים בניוטרל, עזוב את הברקס, יופי, זה פשוט מאוד, לא צריך להילחץ מזה, רוב האנשים נלחצים מזה, פשוט מאוד, לתת ברקס לאט לאט עד הסוף. זהו, סע קדימה. הוא נתן קריאה, הבוחן אומר לו תתקדם. אני אסביר לכם מה הנתונים הנדרשים התקינים, לאט לאט, יופי. הוא מתקדם לסרן האחורי. מה המטרה של הלחיצה הליניארית ולא במכה אחת? הבדיקה, אנחנו לוקחים קריאה לכל המהלך של הדוושה של הברקס. מההתחלה עד הסוף הוא לוקח את הנתונים ואז הוא נותן תוצאה סופית. אוקיי, והתוצאה הסופית בעצם מה צריכה להיות? זה בעצם, שנייה, זה בודק האם הרפידות שלי והדיסקים טובים. מערכת הבלימה הכללית עובדת. זה בודק את היעילות של הבלימה. יכול להיות שהרפידות יהיו גם לא במצב הכי טוב, אבל הוא עדיין ייתן יעילות טובה. אוקיי. זה כבר העבודה של הבוחן, שהוא נמצא בבור, הוא רואה את הרפידות והצלחות. פה בודקים יעילות
בלימה מקדימה ומאחורה שחייבת לעבור את ה-50% יעילות. בוא נראה מה הוא עשה זה. ומבחינת הפרשים הוא בודק שאין הפרש יתר בין שני הצדדים בבלימה. גם שמאל ימין, גם קדימה אחורה? כן, כי אתה יכול לראות דעיכה של... נכון, אחד הצדדים יכול להיות שיש לו הפרש. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים פה על העניין של הפרש, בין שני הצדדים הוא 6%, שזה תקין, מותר עד 30% הפרש, ויעילות חייב לעבור את ה-50%. באמברקס היעילות תקינה היא מעל 16%, הוא כבר עובר, כי זה אמברקס, זה בלם חנייה, בלם חירום, זה לא בלם שמשתמשים בו תוך כדי הנסיעה. עלה, תן לאנשים שמגיעים איזה, אני לא יודע אם יש, טיפים לעמדה הזו, לפני שהם מגיעים למכון, מה הם יכולים לבדוק? פשוט מאוד לבדוק, אין מה לבדוק הרבה ברקסים. אם אתם עושים טיפולים בזמן ואתם יודעים מתי טיפלתם בברקסים שלכם, אז אין סיבה שזה לא יעבור. רק חס וחלילה אם קרה משהו תוך כדי התקופה שבין הטיפול לטיפול. להגיע לעמדה ממש לא בלחץ, לא ללחץ מהעמדה הזאת, רוב האנשים נלחצים. פשוט מאוד, מי שגם לא מסתדר עם העמדה הזאת, לעצור, להגיד לבוחן, בבקשה, תחליף אותי, הוא יעשה לו את הבדיקה, ייקח לו את האוטו קדימה, ובכיף. הגענו כאמור לבור, עלה, מה בודקים בבור ולמה תמיד אנשים מפחדים ליפול פנימה? כן, מסיימים את הבדיקה של הבלמים, תמיד להיזהר, לא להתקדם, רק שבוחן מכוון אותך, כי אתה ממש פה על הבור, כל תזוזה ימינה, שמאלה, לא במקום, אתה יכול לסיים בפנים. למרות שיש פה מעקות וצריך להיות באמת כישרוני בשביל ליפול. יש מעקות, אבל בכל מקרה, לא להתקדם, רק אם אתה בקשר עין עם הבוחן שעומד מולך ומכוון אותך לעמדה של הבור. העמדה שבודקים בה כל החלק התחתון של הרכב, אם זה הפרונט של הרכב, הזרועות של הרכב, חופשים, צמיגים, נזילות, משיבות בלמים, אגזוז, מערכת פליטה, כל מה שקשור לרכב למטה, הבוחן בודק אותו תוך כמה דקות האלה. תחשבו על זה שבן אדם יושב למטה, הוא בודק את התקינות של הרכב שלכם. בוא נציץ למטה, נראה איך זה נראה. בטח. עכשיו הוא הולך בעצם, נוסע, המכונית נוסעת, הוא מגיע לכאן. עזוב את הטלפון. וזה האיש מאחורי הקול של המיקרופון. כן. הוא מרים את הרכב למעלה. תגיד, עלה, לא הגיע הזמן שמישהו ישמע, הוא לא שומע כלום מהמיקרופון, הוא מתעצבן למטה שהוא לא שומע מהמיקרופון. פשוט, יש לנו פה גם מסך טלוויזיה שאתה רואה את הבוחן למטה, גם רמקול. פשוט מאוד להקשיב לבוחן, מה שהוא יגיד לך. והבחור למעלה גם צריך לסייע, אני מבין. והבוחן למעלה הוא גם עוזר לבוחן למטה ולנהג. מה הוא עושה עכשיו שזה זז? פה יש לנו בדיקה של הפלטות, הוא מזיז, רואה את כל הבוקסות ואת החופשים הגומיות בחלק התחתון. זה עוזר לבוחן, והוא מתקדם, מרים את האוטו על ג'ק, לשים לב תמיד, לשים בניוטרל, אמברקס. בכל עצירה של רכב, ניוטרל ואמברקס. יפה. בואו נציץ למטה, נראה איך זה נראה מלמטה. יופי, יאללה. אוקיי, ירדנו למטה, עלה. יש לנו את גל פה, גל לא עושה קריוקי. בוחן שהוא בוותק שלו לא פחות מ-25 שנה, משהו כזה. זה, הניסיון פה הוא כלי, כי יש כאן, בניגוד לנקודות אחרות שזה אמפירי, שאתה בודק ממש מספרים, פה... זה ממש העמדה הכי חשובה לטסט ולבדיקה של הרכב, כי כל העניין של הבטיחות כמעט נמצא בחלק הקדמי של הרכב, ואם זה הפרונט, הצמיגים, הצינורות בלמים. הנה, אני רואה למשל כל הצינורות. בדיוק, פה אנחנו ככה בודקים, תעשה שחק בחופש, בודקים ככה, שמאל לימין, אז זה מה שבודקים לכם בבדיקה. צד שני, כשהוא משחק בגלגל, פה הוא בודק, זה מה שנקרא תפוח, במשולש, גומיות, ציריות, בולמים, רואים שהכל תקין, פיקס. פה אתה יכול לראות גרמושקות קרועות, אתה יכול לראות... הכל רואים פה. גל, אני רואה שאתה במקלחת, על בסיס קבוע, יש לך איזו בקשה אולי לאנשים שבאים לטסט? לכבות מזגן אולי? לכבות מזגן, במיוחד בקיץ. יש פה בן אדם למטה. כן, זה גם יכול לנגוע, הטפטוף, לעבור דרך האגזוז, והוא מטפטף על הבוחן, יהיה לו כמה גוויות ביום. תגיד, יש טיפים שאנחנו יכולים לעזור לאנשים לפני שהם מגיעים לטסט מהבחינה הזאת, או זה משהו שאין להם שום דרך לראות? פה לא, זה רק עניין של מוסך, או שמכנים את האוטו במוסך לפני שבאים, או שבאים לפה לפני המוסך, הבוחן בודק מה שצריך, רושם מדויק, אתה הולך למוסך, הלו, יש לי פה גומייה, יש לי פה ככה, תזהר, ומהם זה לתקן ולחזור למכון. הבנתי. אז זו העמדה הזאת, ובואו נלך לעמדה האחרונה. אז בזמן שהמכונית בבור וגל שם בודק את הכל, יש פה עוד עמדה של בדיקת הפנסים. הבדיקה האחרונה, התחנה האחרונה זה פנסים, בדיקת תקינות של הפנסים ואת האורות.
בעצם בודקים פה 3 דברים, שזה עוצמה של אור, כיוון של אור ותקינות של הפנס. ואם הוא בכלל פנס מנורה תקינה או לא תקינה. זה אומר שפנס עכור, שזה מהשמש, כל העניין של השמש הוא דהוי, מה שנקרא, כן. אז הוא לא יפיץ מספיק אור, ואז זה קשה. הוא לא יפיץ עוצמת אור תקינה, שלא עוברת את ה-16 לוקס, בוא נגיד בגבוה, בנמוך זה עד 16 לוקס, אז הוא מפזר גם את האור, בגלל זה מכינים את האוטו, אפשר להכין את האוטו לפני, לעשות ליטוש פנסים, ניקוד פנסים, לבדוק את המנורות שהן תקינות, יושבות במקום והכיוון שלהן תקין. יפה, אז אמרנו, אורות גבוהים, אורות רגילים, החירות, גם למרחק שזה יורה אגב, או שאין לזה משהו? לא, זה לא מרחק, זה נותן את העוצמה בלוקס, ולפי זה עובר או לא עובר. בודקים 3 דברים, זה תקינות פנס, אם הוא לא שבור, לא משוחרר, או לא ניזוק עם משהו. 2, שזה פנס דהוי, שהוא מפזר את העוצמה ולא נותן יעילות תקינה. 3, אם הפנס גם לא משוחרר, ומנורה חוקית או לא חוקית, גם בודקים. יש היום מכוניות ששמים להם, משפרים טורבולד, שמים להם מנורות של טורבולד, שזה מנורה מסנוורת. כן. גם כשאתם נוסעים בלילה, אתם רואים ממש רכב שמסנוור אתכם, אפילו שהוא באור נמוך. זה מה שנקרא טורבולד, או קסנונים למיניהם, ולא כל המכוניות מותר להם לשים את הסוגים של המנורות האלה, כי פה בישראל אנחנו הולכים לפי תקן אירופאי, בעניין של האורות והמנורות, ולא כולם הולכים לפי זה. יפה, אז ככה זה נראה בפועל. כן. ויפה. ומכאן, עכשיו הוא יעשה את הבדיקה. גבוה. ומכאן אנחנו עוברים לתחנה הבאה בתור. אור נמוך. רגע לפני שאתם ניגשים למשרד, יש את השלט הזה. השלט הזה יש לו חשיבות ויש לו משמעות. עלה. אם אני לא מרוצה, ואני חושב שהבוחן לא היה עד הסוף מקצועי, ואני חולק על מה שהוא עשה, וזה יכול לקרות. נכון. יש לי אופציה לבוא ולערער על הדבר הזה? 100%, בהחלט כן. אחרי שהולכים למשרד סיכום, מוציאים טופס סיכום ליקויים, כל בן אדם זכותו לפנות למנהל מקצועי, אם יש לו איזשהו ספק בהחלטה של בוחן, כי תמיד החלטה מקצועית סופית היא בשביל המנהל מקצועי. שזה אתה, הרב בוחן. בדיוק, לפנות למנהל מקצועי, לרב בוחן תמיד, לכל שאלה. רב בוחן או מנהל מקצועי יכול לעזור לכם, לכוון אתכם, להגיד לכם אם זה כן או לא. ואם יש ספק בהחלטה של הבוחן, הוא גם יכול לחתום לכם אם הוא טועה, כי אנחנו בסופו של דבר בני אדם. כי יש פה שיקול דעת. שיקול דעת של כל בן אדם משתנה, במיוחד מקצועי. יש הבדל בין בוחן שהוא בין 3-4 שנים שהוא בוחן, ומנהל מקצועי שהוא כבר 15 שנה או 20 שנה במקצוע. עכשיו שאלה ברשותך. הרבה אנשים שמגיעים למכון הרישוי מרגישים שהרבה פעמים, בסדר, תודה נשמה. הרבה פעמים מכשילים אותם, ואז ליד המכון רישוי, או בתוך המכון רישוי, יש את העסק שבדיוק פותר לך את הבעיה. לשים מה יש לך להגיד על הדבר? לעניין הזה, לפי חוק, מכון רישוי אסור לו להחזיק מוסך או פנצ'ריה או משהו שהוא בניגוד אינטרס לבדיקה שהם עשו. אני לא יכול להכשיל אותך על צמיגים ולהגיד לך פה, ימינה, יש לי פה פנצ'ריה. זה לא חוקי? זה ברמה החוקית? זה ברמה החוקית אסור. אבל רגע, ראיתי אצלכם כיוון פרונט. לפי חוק מותר רק לשים חשמליה, שהיא עניין של אבזרים. פנסים, אגבים וכאלה. כן, כל העניין של אבזרי רכב ומנורות. כיוון פרונט, יש לי פה גם מעבדת רכב שהיא בדיקות קנייה, כיוון פרונט. אבל יבוא להגיד בן אדם, הכשלת אותי על כיוון פרונט, בוא תקן אצלי. לפני הטסט אפשר לעשות בדיקה של כיוון פרונט, אחרי הטסט אסור לעשות שום דבר במכון. אם הכשלת אותו על פרונט, אני לא יכול לעשות לו כיוון. אתה לא יכול לתקן לו כאן. אסור. למה? ניגוד אינטרסים. זה ניגוד אינטרס, בהחלט. יפה. זה על פי חוק. מעניין. על פי חוק. מעניין. אז מכאן אני לוקח את זה שאני יכול לערער על בדיקה של בוחן כאן אצל רב הבוחן. כן. וגם אסור לך לתקן דברים שלא צמיגים, לא כיוון פרונט, פנס זה פנס, מנורה. אגב, אם עכשיו הפנס שלי לא מכוון, כיוון אורות, אני פה מבצע כיוון אורות. כמה זה עולה? בלי כסף. כיוון אורות בלי כסף. כיוון אורות, מכון רישוי חייב לעשות בלי כסף, לכוון את האור של הלקוח, רק אם הוא מחליף מנורה, היא לא תקינה, כן. מנורה זה מנורה, אפשר לפספס. אבל כיוון אורות, יש לנו חשמליה, אפשר לבדוק, לכוון, לבדוק אולי מגעים, אולי המנורה לא יושבת במקום, ולא גובים על זה אבל כסף. אבל את הפנס עצמו? פנס עצמו, לא נוגעים בו. יפה. מפה אנחנו הולכים לתחנה האחרונה, התחנה שבה אנחנו מקבלים את פסק הדין. יופי. אחת התחנות של אנשים עם הפרצוף הכי מודע. כן, עברתי, לא צריך להילחץ. זה מחזיר אותי לימים של המנהל, שהם שולחים אותי למנהל. בואו נלך לבנות שם. יאללה.
אז כאן זה התחנה, כאן המזכירות, הבנות יושבות, מגיעים לכאן ומגלים אם נכשלת בטסט או לא נכשלת, על מה נכשלת. שלב אחרון זה שלב הסיכומים, משרד סיכום, מסיימים את המסלול, מסיימים את האוטו בחנייה, באים לפקידת סיכום, מוסרים את הניירת ומקבלים תוצאות. הבנתי. ועכשיו היה ונכשלתי במשהו, אני צריך ללכת לתקן, כמה זמן יש לי לתקן את הבעיה? בדרך כלל הערכה של טסט זה עד שבוע ימים לתקן ולחזור למכון הרישוי. זה אומר שאם נכשלתי, יש לי 10 ימים אמרת? לא, שבוע. 7 ימי עבודה או שבוע? לא, שבוע מלא. 7 ימים מקצה לקצה. בדיוק. ואז הלכתי, תיקנתי, ואני חוזר משלם עוד פעם את כל הסכום של הבדיקה חוזרת משלמים 19 שקל על כל יש פה את בדיקה המחירון חוזרת. ומחירון של כל המפרט של הטסטים, אם זה בדיקה חוזרת, כל סוגי המכוניות, חייב להיות נמצא גם במשרד סיכום. על פי חוק? וגם על פי חוק וגם גם במשרד קבלה, חייב להיות מחירון. כי זה מחירון קבוע לכל המכוני רישוי. יפה. אז עלה, תן לנו ככה טיפ סופי, לפני שאנחנו נפרדים ואומרים לך, קודם כל תודה על כל הטיפים והעזרה. מי שמגיע למכון רישוי, לא להילחץ. תעשו את הבדיקות שלכם לפני, אתם יכולים לעשות הרבה דברים לבד, תטפלו ברכב כמו שצריך, וזה אמור לעבור די קל. תקשיב, כפיר, פשוט מאוד לשים את זה בראש, טסט זה לא משהו נורא, זה לא משהו שצריך באמת להילחץ ממנו, סך הכל זה האוטו שלך, אתה באת למכון רישוי, בודקים את הרכב, את תקינות של הרכב שלך, הבטיחות שלך, של המשפחה שלך, של הנסיעה שלך, לקבל את התוצאות בכיף אם זה כן עבר או לא עבר, נכשלת, אתה יכול לברר אצל המנהל מקצועי אם יש משהו לברר, אם לא, אתה הולך למוסך, מתקן מה שצריך, אם זה משהו בטיחותי והכל, וחוזרים למכון. דברים קטנים, אבזרים של רכב, אם זה מנורות, אגב, כשאני חוזר, אני צריך לעבוד את כל התור? לא בהכרח, תלוי על מה נכשלת. אני רואה שיש פה פשוט בדיקת זיהום אוויר חוזרת. בדיוק, אם נכשלים על זיהום אוויר וחוזרים לעוד בדיקה של זיהום אוויר, כן צריך להכניס אותו למסלול ולבצע את הבדיקה עוד פעם. בדרך כלל, אני מקצר את התור של הבדיקות חוזרות, יש לי פה 3 מסלולים, אני משאיר מסלול תמיד רוב הזמן, כאילו אני משתדל לבדיקות חוזרות, ולעניין של הטסט טיים, שעושים טסט לפי התור, מה שדיברנו. עם זה, אני יוצא עם זה הכי חזק פה. תור לטסט זה כבר אירוע, אבל זה בפיילוט, אני מבין. אנחנו עכשיו בפיילוט, פיילוט זה שכבר עובד די מוצלח. פעם הבאה אנחנו נעשה לכם סרטון, נסביר לכם איך עובדים עם הטסט טיים, שיטה מאוד יעילה ופשוטה, ואפשר... יהיה פה גם המפתח של ה... כן, אנחנו נעשה את זה... בגלל זה אנחנו לא מדברים על זה עכשיו יותר מדי. עלה, תודה רבה. בכיף. תודה רבה, בנות. מקווה שהועלנו לאנשים, ואולי טיפה הפחתנו את החרדות שלהם מהמקום הזה שנקרא מכון רישוי, כי אני חושב שזה אחד המקומות שאנשים, אולי אחרי רופא שיניים, הכי חוששים ממנו. אז תודה רבה, עלה. זהו, אנחנו מסיימים את הסרטון שלנו, אני מאוד מאוד מקווה שהצלחנו קצת לשפוך אור על כל הנושא הזה שנקרא מכון הרישוי, אולי טיפה להפחית את הלחץ שלכם ואת החרדות שלכם כשאתם מגיעים לכאן למכון הרישוי. עכשיו אתם יודעים מה בדיוק הם בודקים בכל עמדה, אתם יודעים מה האפשרויות שעומדות לפניכם. אם אתם נכשלים, אתם יודעים מה הם עושים, איך זה נראה, ואולי בפעם הבאה שתגיעו למכון הרישוי, הסיכוי שתיכשלו יהיה נמוך, כי אתם כבר באתם הרבה יותר מוכנים. חברים, תודה רבה שצפיתם, אני אשמח מאוד אם תוכלו לשתף כמובן את הסרטון הזה, זה יעזור לעוד בני משפחה וחברים, וכמובן לייק קטן לא יזיק. אנחנו נתראה בוולוג הבא, תודה רבה, צ'או.